כנס מחוזי של Jehovah Witness, או בתרגום חופשי לעברית עדי אדוני, נערך בימים אלה בהיכל נוקיה בתל אביב. מדובר בקבוצה מסוגרת שבדרך כלל לא נותנת לתקשורת לחדור אליה, אבל רפי ברבירו שלנו הצליח להיכנס הבוקר לכנס ולדבר עם המאמינים כשבחוץ הפגינו החרדים. היכל נוקיה נראה הבוקר אפוף סודיות. אנשים חנותים בחליפות לצד שוטרים ומאבטחים קידמו את באי הכנס של עדי יהובה. על מה זה יצביע אם הקבוצה הזאת תעשה לה להרגל להתעלם מיהובה? העוברים והשבים בשכונת יד אליהו אפילו לא ידעו במה מדובר. עדי יהובה? לא, אין לי מושג. אני חושבת שזה איזושהי כת, אולי של הכושים העבריים. הם לפני ישו או אחרי ישו. בתוך ההיכל אלפי אנשים או אחים, כפי שהם קוראים אחד לשני, מאזינים בשלוש שפות שונות להרצאות שנועדו לחזק ולקרב את המאמינים. זה אנשים מכל מיני רקעים שמה שמאפיין אותם זה שהם מאמינים בתנ"ך וגם במה שנקרא הברית החדשה. אנחנו רואים את עצמנו כממשיכי דרכם של התלמידים הראשונים של ישוע. האחים שהגיעו לתל אביב מרחבי העולם הצהירו שבעבורם עצם התקיימות הכינוס בארץ הקודש היא הגשמת חלום. When you read the Bible, when you actually see it, it comes alive. And so that's really been a treat for us to be here. We suffered and we died in a concentration camp together. And now it's a privilege for us from Italy to stay here in peace with our friends. כמו בדתות אחרות, גם עדי יהובה מאמינים בקיומה של תוכנית אלוהית. בקרוב תהיה מלחמה גדולה מטעם אלוהים, מלחמה אוניברסלית גדולה, שבה אלוהים בסופו של דבר יפעל וינקה את כדור הארץ מכל מיני גורמים שליליים. התנגדות פוליטית ודתית לעדי יהובה הובילה במקרים רבים לפגיעה פיזית בחברי הקהילה. גם היום נערכה הפגנה מול היכל נוקיה. זה מפריע כי הם יוצאים ערב ערב בכל מדינת ישראל, הם עושים זוגות, דופקים בדלתות של האנשים, שמים בתיבות דואר, דופקים אצל אנשים גם באזורים דתיים ומסורתיים, אנשים מסלקים אותם החוצה. אני יכול להבין את הדאגה שלהם, אבל הם צריכים גם להסתכל על דברים נקודת מבטנו. זה לא שיש איזו נהירה המונית אל הקהילות של עדי יהובה בזכות הפעילות שלנו. הכנס אמור להסתיים מחר, אבל האיבה בין החרדים לעדי יהובה כנראה תימשך לנצח. ואנחנו אומרים, איש באמונתו יחיה.